מאוד מצוין, המשימה שלנו זה למצוא פופיר, להשיג שליטה מבצעית יחד עם מסגרת נמר. פה יש לנו את הדלת, מקווה שאתם מצליחים לראות. זה, ההדף יכול לרוץ מעל ומתחת, אז זה רק דלת הזזה. מנהרת שינוע לוגיסטית, אני אחד מייצר רקטות, ואני אחד מפה יכול לפזר אותם לכל חאן יונס, לכל הרצועה, תלוי לאן התוואי הולך. מצאנו כבר סדנאות הרי בעל קרקע, לייצור חנם, מצאנו פה סדנאות להכללות רקטות, ויש גם עוד עלייה למעלה, שזה כנראה יציאה לאחד הפירים שהוא יותר קרוב למתחם של הייצור עצמו, כנראה. אתם יכולים לראות על הרצפה לאורך כל ההמשך את המסילה שלמעשה עזרה להם לשנע הדברים. וכמו שאמרתי, בהמשך יש חדר עם טילים כבר מוכנים בתת קרקע, וזה מתחבר לסדנה בעל קרקע שמחוברת לכל האירוע הזה. בטוח שיש פה עוד חדרים שיותר הם גילינו, אבל אין ספק שיש הקשר בין הסדנה בעל קרקע לדווי, למוצב, לבתי הספר שנמצאים פה מסביב, בסדר? כי גם בתפיסה, חמאס יודע שאנחנו מפציצים מוצבים, ולכן הנכסים החיוניים שעולים לו המון המון כסף, והוא משקיע בהם המון כסף, הוא שם אותם במנועי תקיפה, בסדר? מה זה מנועי תקיפה? בתי חולים, בתי ספר וכדומה, כדי שחיל האוויר לא יוכל לפגוע בהם. ולכן אנחנו רואים פה את הכישוריות הזאת.